שנייה. את עושה וידאו? כן. אז אנחנו צופים במשחק כדורגל, ארסנל נגד קריסטל פלאס. כן. מי? ארסנל נגד? קריסטל פלאס. ובן, בזמן שהוא צופה כדורגל, מנשנש גרעינים. גרעינים במרכאות כמובן. זה החטיף של בן. חטיף לתינוקות, בטעם תות בננה. תפוח בננה. תפוח בננה. כן, אז הוא מנשנש. בזמן שרואים משחק. טעים, ממי? בן? בן? טעים לך? כן. שהוא לא יאכל את האצבע, שהוא יאכל את החטיף. תגידי לו. אל תאכל את האצבע, תאכל את החטיף. את החטיף חיים שלי, את החטיף. ככה, אל ככה. תדאגי, ממי, תני לו לבד, הוא יודע לבד, אל תדאגי, לאט לאט. בשן אחת, פירק את זה. כן, כי זה נמס. הוא מקשיב לך שאתה מדבר. יאללה, מילות סיום. יאללה, ארסנל, לנצח, קדימה. אנחנו צריכים אליפות. לילה טוב. ביי ביי. קוגי.